המפגשים של כפר פוליטי. אני רוצה להגיד באמת תודה קודם כל לסגן השר דני אילון שניאות להגיע ולהיפגש איתנו. כשמדברים על משרד החוץ, בעיקר מיד חושבים על נושא הסברה, ואז מדברים על תדמית ישראל ואומרים, אוי ואבוי, ישראל נמצאת בבידוד היום. להערכתי זה יותר כרגע תחושה מאשר באמת מדד אובייקטיבי. כי אם אנחנו מדברים על בידוד של ישראל בהתאם לגינויים כאלה ואחרים שאנחנו שומעים, אז אפשר להגיד או לחשוב שישראל מבודדת. אבל בסך הכל מי שמכיר היטב את המערכת הבינלאומית ויודע לעשות את ההבחנה בין העולם הווירטואלי המדיני לעולם המדיני המעשי, מבין שהדברים לא בדיוק כך, מכיוון שהיום, מבחינת ההסברה, אנחנו היום מבססים אותה על שתי רגליים. רגל אחת שהיא רגל דפנסיבית, כלומר, שתוקפים אותנו, אנחנו צריכים להסביר מה האמת מצד אחד. ומצד שני, אנחנו מנסים להיות הרבה יותר יוזמים, ומציגים את ישראל באור שהוא לא באור של הסכסוך. אנחנו קוראים לזה היום ברנדינג ישראל או מיתוג, כדי למתג את ישראל כחברה יוצרת, כחברה פלורליסטית, כחברה בונה. אני חושב שיש איזשהו סדק, נוצר איזשהו סדק במכנה המשותף הערכי שבין ישראל לבין המדינות שהיו הרבה פעמים חלק מאותו מכנה משותף. כאשר ישראל מציגה חוקים שיש בהם איזשהו ערעור של ערכים דמוקרטיים, כשהיא מדירה אנשים מהמרחב הציבורי, כשהיא לפחות לא מראה שהיא מבצעת פעולות שנועדו כדי לסיים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אם אנחנו מדברים על פער, כן, על היתרון שיש לנו, היתרון האיכותי שיש לנו, תמיד אנחנו מדברים על כך שארצות הברית מדברת על כך שהיא מחויבת לשבור את היתרון האיכותי שלנו, שזה במישור המודיעיני, צבאי, אסטרטגי, כלכלי, טכנולוגי, מה שזה לא זה. אני אומר שאולי המרכיב החשוב ביותר ביתרון שלנו זה המרכיב המוסרי. אין ספק בכך. וכמובן, לחיות כאן את חיינו, אבל בהתאם לאמות מידה ולמוסר שהוא מוסר יהודי. המוסר היהודי בעיניי הוא גם המוסר האוניברסלי. זה עכשיו כשיש ראש בעצם שר חוץ, שמבחינת התפקוד שלו הוא יותר חזק, הוא יותר קיצוני בתגובה שלו, בעצם ההסברה שלו היא מאוד שמאלנית מבחינת זה שהיא מאוד מפייסת את הפלסטינים ומנסה לפגוע בהם. זה די נשמע את זה לך? כן, אז קודם כל, אתה צודק שבאמת אנחנו מדברים על ההסברה הפלסטינית, זה הסברה למעשה ששלילת קיומה של מדינת ישראל. זה בדיוק מה שזה. והם עושים את זה על ידי זה שהם מסלפים עובדות היסטוריות ועל ידי זה שהם מנסים לצייר אותנו כגוזלי אדמות. יש עוד נקודה שחשוב כאן לציין, שאנחנו היום מבססים את ההסברה הישראלית וזה צדקת הדרך, זכות קיומנו כאן, כן? מכוח ההיסטוריה, מכוח הצדק, מכוח הקניין. הדברים האלה הבסיסיים, אין להם תחליף. הייתי רוצה לדעת איך הסברה החוצה של אוכלוסייה שבעצם נאבקת כאן על התנאי מחיה שלה מכל חלקי האוכלוסייה, איך זה מסתדר עם חוקים אנטי-דמוקרטיים ששר החוץ מעביר? זה קצת התעממות לבוא ולהגיד שהתפקיד של משרד החוץ הוא להתעסק רק בנושאים מדיניים. תפקיד משרד החוץ לפעמים זה גם להתעמם. לא. גם התעממות זה דיפלומטיה. זה הרבה יותר אותנטי והרבה יותר רציני ולהתקבל יותר טוב שאת הדיווחים, נגיד, על אותה מחאה חברתית שהייתה כאן בקיץ האחרון, מדווחים בכלים אובייקטיביים, שזה באמת, זה באמת עניין, זה באמת עניין חדשותי אמיתי, שדיווחו עליו ב-CNN ובפוקס וב-ABC וב-BBC. אני כישראלי, שאני רואה, כן, את ההתקהלויות, כן, הציבוריות הענקיות שהיו באזור שלנו, כולל בסוריה, ששם יורים, לבין ההתקהלויות שאצלהם, שפה שרים ומדברים, זה מחמם לי את הלב. אני מאוד מקווה שיום אחד יהיה איזשהו שינוי באמת אמיתי, גם מבני, אבל גם תפיסתי וגם מנטלי במדינות מסביב לנו, שבאמת יוכלו לצאת שם כמו שיוצאים כאן. קודם כל רציתי להודות לך שבאת לדבר איתנו. אני בתור המדינה שגובלת עם איראן,
ואין איזושהי דרך לעקוף את זה, האם משרד החוץ זה איזה שהם מאמצים לנסות... אז אני רוצה להגיד כאן שאכן קיימים מאמצים, אכן קיימים מאמצים דיפלומטיים חשאיים, ואנחנו בהחלט נותנים יד למאמצים האלה כדי איכשהו לרבע את המעגל ולהחזיר את היחסים, אולי לא לקדמותם, אבל חזרה לנורמליזציה. אבל מה שחשוב, ואני חושב שאולי בזה באמת אני אסיים, זה הנושא הזה של, לא יודע איך לקרוא לזה, סולידריות, כן? אין לנו מדינה אחרת, אין לנו עם אחר, אנחנו צריכים להיות גאים בפלורליזם שלנו, גם בחופשי הכיפות, וגם באנשי השמאל, וגם באנשי הימין, שמה שמאחד אותנו הרבה יותר מהדברים המפרידים, וזה לגיטימי לחלוטין שיהיו דעות שונות ושיהיו ויכוחים, אבל הכל בצורה... בצורה שלימדו אותנו רבותינו, לא להלבין פני חבר. זה הכל. חבר'ה, תודה רבה. תודה רבה.